שלום וברכה. היכולת של עם ישראל להיקהל, להתכנס ולהתאחד, היא גם הבסיס לקבלת המצוות הלאומיות שלנו, השבת והמשכן, כמו בפרשה, והיא גם הבסיס להגנה האלוקית עלינו, כמו במגילה. בפרשה, הפרשה נפתחת ב"ויקהל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר עליהם", ואז הוא מצווה אותם על השבת ועל המשכן. מדוע הוא מקהיל את העם? למה לסוף כמו בכל מצווה אחרת, שלמד את יהושע, את אהרון, את הזקנים, והמצווה תלמד בדרכה, שלב אחר שלב, למה פה צריך להקהיל את העם? הגאון שנזכר באבן עזרא, מסביר שאלה דברים הכוונה על השבת. כלומר, המרכיב הלאומי של השבת מחייב להקהיל את האומה. אנחנו לא רק בעדות אישית של כל אדם על כך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה גם אות בין הקדוש ברוך הוא לבין ישראל. זה אחד המאפיינים המיוחדים של עם ישראל, שעם ישראל שומר את השבת. זה אירוע קהילתי. זה אירוע לאומי, וכאשר עם ישראל מתכנס ונקהל, הוא מקבל את השבת. ומי שמסביר שהכוונה היא למלאכת המשכן, יש שלושה הסברים. אחד ברשבם, שהכוונה היא לאדנים, מכיוון שהם מקימים אותם מתוך מחצית השקל, יוצקים את הבסיס למשכן, על ידי זה שכל אחד ואחד מביא מחצית השקל. לכן, חשוב מאוד להקהיל את העם, שירגישו שכולם ביחד יוצקים את היסודות. אחר כך כל אחד יוסיף את התרומה שלו, אבל היסודות משותפים לכולם. והאבן עזרא, שהוא מסביר שהכוונה היא בשביל התרומה שכל אחד תורם. אתה מקהיל את העם כדי להגיד להם שצריך לתרום הרבה. איש אשר ידבנו ליבו, כמויות. המחצית השקל כל אחד ייתן גם ככה. אבל מטרת ההקהלה היא ליצור את האווירה בעם, ואכן האווירה הזאת באמת עובדת, והעם מרבים להביא מדי המלאכה לעשות אותה. והרמב"ן, שמסביר שהצורך להקהיל את העם למלאכת המשכן, היא בגלל חידוש הברית. היה לנו החטא של חטא העגל, זה החטא קשה וכואב, ועכשיו יש תחושה שהקדוש ברוך הוא כבר עזב אותנו, ולכן להקהיל את כולם זה עוד מין מעמד הר סיני חדש כזה, להגיד, הקדוש ברוך הוא עדיין רוצה את המשכן שלנו, הוא עדיין הולך לשכון בתוכנו. ומה קורה במגילה? במגילה עם ישראל מקבל את היתר להיקהל ולעמוד על נפשם. הרי לא תמיד שמים לב שגם אחרי שתלו את המן, אסתר עוד מתחננת לפני המלך, שהיא כתב להשיב את הספרים. כתוב שמותר להרוג יהודים, להשיב את הספרים האלה, מה פתאום להרוג יהודים? והמלך אומר לה, לא, אני מצטער, אי אפשר להשיב את הספרים. מה שנכתב בטבעת המלך ונחתם בטבעת המלך, אין להשיב. החוק הוא מעל המלך, המלך יכול לחוקק חוק חדש, הוא לא יכול לבטל חוק קיים, ככה זה בחוקה הפרסית. ואז אומר המלך, כתבו על היהודים, כתוב בעיניכם. מרדכי ואסתר חושבים מה נכתוב, והמסקנה היא לכתוב את זה. אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חלעם ומדינה הצרים אותם. כלומר, יכול שם ישראל להיקהל, להיערך להגנה או לצאת להתקפה, כנגד כל אלה שצרים אותם, כנגד כל אלה שצוררים אותם או שמציקים להם. היא היכולת שבזכותה עם ישראל ניצל, בין אם זו הצלה פיזית ובין במרכיב הרוחני, שהקדוש ברוך הוא באמת נתן את פחד היהודים על רבים מהארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. רואים את המלך אחשוורוש שנתן את היתר, ומרגישים את מלכו של עולם שנתן לעם ישראל להיקהל ולעמוד על נפשם. עם ישראל במלחמה. רואים את עם ישראל נקהל ועומד על נפשו, ברוך השם יש לנו מדינה, ולא צריכים לבקש טובות מאף מלך כדי להיקהל ולעמוד על נפשנו. ולהילחם באלה שצרים אותנו. חשוב מאוד שמתוך כך נרגיש גם את היכולת שלנו להיקהל ולקבל את המצוות הלאומיות שלנו. את השבת, את המשכן, את החלוקה של כולנו בהקמת האדנים, התרומה של איש אשר ידבנו ליבו, להקים ביחד את המקום שבו ישכון הקדוש ברוך הוא בתוכנו. וכמובן לחדש את הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ובינינו לבין עצמנו. ירצון שמתוך ההיקהלות הזאת נזכה שהתקיים בנו, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. שבת שלום וחודש טוב.